חזקי ערוץ 7. שלום לערוץ 7 ולצופים של ערוץ 7. אנחנו נמצאים פה בזירת הנפילה של הטיל האיראני מלפני שעות ספורות בבית החולים סורוקה. כל התקפה של אזרחים מכוונת כמובן היא פשע מלחמה, וההתקפה הזו היא פשע מלחמה קיצוני במיוחד. ברוך השם, הודות לפעולות של אנשי בית החולים סורוקה, ניצלו פה הרבה חיים. יום קודם לכן הם פינו את כל הקומה שבה נפל הטיל בגלל שהיא קומה לא ממוגנת. ניסי ניסים, ולמיטב ידיעתנו הפציעות שהיו פה בודדות הן קלות בלבד. אני מקווה שזה אכן המצב, ואני רוצה לשבח את כל כוחות ההצלה, קב"א, מגן דוד אדום, פיקוד העורף שלוקחים פה חלק, משטרת ישראל כמובן שלוקחים פה חלק בפעולות, ומי שישלם את המחיר על ההתקפה הזאת זה משטר האייתולות באיראן, והוא ישלם מחיר כבד.